המכונית מצוידת בבורר מצבי נהיגה, המאפשר לנהג לבחור תבנית פעולה רצויה בהתאם לתנאי הדרך ולסגנון הנהיגה הרצוי. בכדי לבחור מצב נהיגה, יש ללחוץ על המתג הסיבובי הנמצא בקונסולה המרכזית. ההודעה נפתחת על המסך עם בחירה במצבים All-Wheel Drive. תוכנית נהיגה זו מאפשרת נהיגה בדרכים חלקות ותורמת ליציבות גם במהירויות גבוהות. פיור, במצב זה המכונית מאפשרת לנהג לעשות שימוש מרבי באנרגיה החשמלית. ניתן להגיע למהירות מרבית של 125 קמ"ש באמצעות חשמל בלבד, וגם להגדיל את טווח הנסיעה בשימוש בחשמל. מצב הייבריד, מצב ברירת המחדל כשמניעים את המכונית, מיועד לשילוב מיטבי בין ביצועים לתצרוכת דלק ונוחות נסיעה. המכונית משלבת בין המנוע החשמלי למנוע הבנזין באופן אוטומטי בהתאם לתנאי הדרך. אינדיבידואל, המאפשר בחירה אישית של כל אחד מהמאפיינים. ראה סרטון התאמה אישית של מצב הנהיגה. פאוור, במצב זה המכונית מאפשרת לנהג ליהנות מביצועים ספורטיביים על ידי שימוש בהספק המרבי של המנוע והתאמת מערכות הרכב לאופי נהיגה זה. אוף-רוד, במצב נהיגה זה, בדגמי אקסי, המרכב מתרומם ב-4 סנטימטר בכדי להעניק מרווח גחון מרבי לנהיגה בשטח. תגובת הדוושה מתרככת, העברת הכוח מתאימה עצמה למשטחים דלי אחיזה, ובקרת הנסיעה במורד נדרכת.